ואמש הגיעה בשורה הקשה, המוזיקאי, המלחין והגיטריסט יצחק קלפטר הלך לעולמו בגיל 72 אחרי מאבק ממושך במחלה קשה. הוא חיבר מאות לחנים ושירים שליוו דורות רבים, מהצ'רצ'ילים ועד כברת, צליל מכוון, וגם שירים שיצר עבור אחרים. קלפטר היה מוזיקאי מכונן, מהאבות המייסדים של הרוק הישראלי. הוא הפך עם השנים לשם נרדף לגיטרה וליצירה ישראלית. כתבת התרבות, מאיה יהלום, על תחנות חייו של האיש שפרט על נימי הרגש של המוזיקה הישראלית. בואי הנה, בואי לכאן, אני שולח לך צליל מכוון. את הצלילים המכוונים שלו יצחק קלפטר הפיק תמיד בקושי ובמאמץ לאורך כל חייו כבר מילדות. לא קיבלתי כפית מזהב שהייתי ילד, ולא התחנכתי בעזרתי ספר יוקרתיים, אבל למדתי ובדרך שלי עשיתי דברים שהם שיא ישראלי, בדרך שלי. את הדרך שלו הוא התחיל כבר בגיל 12, כשלמשפחתו לא היה את הכסף לקנות לו גיטרה, והוא החליט לבנות אותה בעצמו. את הצעד הראשון לקדמת הבמה עשה כבר כנער, כשהקים את להקת הצ'רצ'ילים בהרכבה הראשון. ההרכב התמחה אז בביצוע גרסות כיסוי ללהיטים, והוא היה רק בן 15. למה צ'רצ'יל? למה צ'רצ'יל? כי ביקרו לי את השם הזה. אנשים אוהבים לקרוא לצ'רצ'יל, אני לא יודע למה. אני הקמתי את הצ'רצ'ילים בשנת 65. בשנת 66 הצטרפו חיים רומנו וניקי גבריאלוב. עשינו מה שיש במצעד הפזמונים הלועזי. ואז היינו שנתיים יחד, ובגיל 18 התגייסתי לצבא. הוא כאמור התגייס ללהקת חיל שריון, ונאלץ לעזוב את הצ'רצ'ילים, והלהקה, כידוע, המשיכה לפרוח בלעדיו. כשהשתחרר, הצטרף ללהקת אחרית הימים, לצד זוהר לוי, גבי שושן, אלי מגן ומירי אלוני. היא אומנם החזיקה רק שנה, אבל הולידה את סולו הגיטרה אולי המזוהה ביותר עם קלפטר בשיר "מה אכפת לציפור". ואז בשנת 1973 הצטרף קלפטר ללהקה ששינתה מקצה לקצה את דרכו המוזיקלית ואת הפסקול הישראלי. היא כל כך יפה, זה צובד בלב שלך. זו כברת כמובן. היינו מאוד נאיבים אז, היינו צעירים ורומנטיים. היום המציאות היא קצת, קודם כל צינית. איבדנו את, את התום, היום הכל פסט פוד. גם אהבה פסט פוד, טוב, תשמע, אני לא רוצה, אהבה זה מילה גדולה. אני קטונתי מיידית על אהבה. עם התפרקות הלהקה בשנת 1976 נקלע קלפטר לחובות כבדים, והחברים התאחדו במרוצת השנים לא פעם כדי לגייס עבורו כסף. אבל גם בתקופות קשות לא זנח את המוזיקה, וגם כשחלה לא הפסיק לשאוף לחזור לבמה. אני מתגעגע לבמה, אני בבמה, על הבמה מרגיש כמו בבית, למדתי להרגיש ככה. אז כאילו יש לי פחד קהל, אבל אני יודע שהקהל לטובתי. בערב שירי קלפטר, בהיכל התרבות, בהופעה, אני עומד והקהל מריע לי. אין הרגשה יותר טובה מזה ש-2500 איש מוחאים לך כפיים בעמידה. כמה בן אדם יכול לבקש יותר מזה? בשנים האחרונות לחייו נאבק יצחק קלפטר, המוזיקאי הענק, במחלת ריאות כרונית. אתמול בגיל 72 הלך לעולמו, הותיר אחריו בן, וגם יצירות ששזורות בסיפור הישראלי שהן פסקול של דורות רבים, וימשיכו ללוות אותנו להטוות את התרבות בארץ גם אחרי לכתו. ועכשיו אנחנו עם מאיר פניגשטיין, פוגי, מתופף להקת כברת וחברו של יצחק קלפטר. שלום. שלום לכם. מתי בפעם האחרונה דיברת או פגשת את יצחק קלפטר? לפני חודש וחצי הייתי אצלו בבית, והיינו שעתיים כמעט ביחד, שמענו שירים, דיברנו על תקופות יפות בחיינו ביחד. כשאתה אומר שמענו שירים, אתה מתכוון לשירים שלכם, שירי כברת, או מוזיקה שאתם אוהבים שלא קשורה לכם? מוזיקה ש... כן, לא, לא, לא קשורה. גם לא, לא יודע אם שירי כברת, אני לא זוכר שירי כברת. יותר שירים שהוא השמיע, שירים שלו, כי הוא הוציא בדיוק
שבוע לפני זה, או שבועיים, את הספר שירים שלו. כן. 42 שירים. הוא רוצה גם אולי, אני לא יודע, עשיתי את זה בכיף, להצלם ואולי לפרסם, לדחוף את הספר. אבל אני לא חושב, כי אני פגשתי אותו גם לפני זה, כמה פעמים אצלו בבית, עם לימור שעזרה לו, הזמינה אותי מספר פעמים. הרגשת בפגישה האחרונה שאולי זה לקראת פרידה? הוא אמנם היה שנים ארוכות במצב בריאותי לא טוב, אבל באמת בחודשים האחרונים... קצת הידרדר, כן. הוא היה צריך חמצן בכמות מוגברת. אני לא יודע, לא הרגשתי שזה לקראת פרידה. הייתה לי הרגשה, תחושה, שזה לא... הוא לא יחזיק מעמד הרבה זמן, זאת אומרת, זה לא... שנה, שנתיים, זה... רגשתי שזה לא הסוף, אבל כי הוא גם ניגן קצת, אבל אני בדיוק הייתי אמור לנסוע לארצות הברית, רציתי לפגוש אותו, אף לא חשב שזו תהיה הפגישה האחרונה שלנו בשביל מופן. כן. האמת שזה... חשוב לי מאוד. בהחלט. זה קשה להקל, כי זה אתם... באמת הוא חלק מפסקול... באמת אחד מגדולי המוזיקה הישראלית. נכון, נכון. כן, וכנראה שהגיל עושה את שלו, החיים עושים את שלו. לא יודע, זה... תגיד, בראיונות הוא דיבר על זה שלקח לו זמן להבין שהוא אומן, להעריך את עצמו. אתה הרגשת את זה כשככה ניגנתם ויצרתם יחד בכוורת? לא, אני לא הרגשתי את זה. אולי אלה שהם נפשיים לקבל את העוצמה שבו כמוזיקאי, אבל הוא היה פשוט מדהים, ואפשר לראות את זה בשירים גם בכוורת, מגפיים של ברוך יויה, הוא חלק חשוב היה מאוד בלהקה. כן, זה מה שמדהים בשירים האלה, זה שגם אנשים צעירים היום מכירים אותם. אתה יכול לספר קצת על ככה על ההיכרות שלכם, על הפגישות הראשונות, על החיבור? מה, תקופה של כוורת? כן, כן. כן, כן, אנחנו היינו חמישה שיצאנו מלהקת הנחל. דני, גידי, אפרים, אלון ואני. והצטרפו יוני ויצחק. קצת יותר מאוחר, זה בעצם סנדרסון, הוא זה שרצה להקה יותר גדולה, מתה שלושה גיטריסטים, אבל זה היה הצטרפות מיידית, אנחנו סך הכל עשינו חזרות, אתכם זה היה חודשיים, וכבר יצאנו להופעות, ואז הגיע מלחמת יום כיפור. כן. בהופעה הראשונה שלנו חצי מהאולם יצא, הלך הביתה, בהפסקה. לא הבינו בדיוק מה זה הלהקה הזו. זה שהם בטעות הגיעו לשם. אבל חודש ימים אחרי זה כבר היינו בחל התרבות סולד אאוט. אז בתקופה ההיא חל התרבות סולד אאוט, לא היה פשוט להגיע לאז. כן, גם היום לא כזה פשוט. מה אפיין אותו? היום. מה אפיין אותו? האהבה שלו לכלי. למוזיקה. הוא פשוט היה, הוא מוזיקאי לכל רמה חברה. הוא באמת, מוזיקה זה היה החיים שלו. לאושרנו הרב ולאושרה של המוזיקה הישראלית. נכון, לגמרי, לגמרי. תגיד, אתה יודע אולי באיזה ככה יצירה הוא התגאה במיוחד? מה מבין השירים שלו הוא אהב במיוחד? אני לא יודע בדיוק איזה שירים. אני לא יודע אם זה צליל מכוון, או שיר אהבה בדואי, או יויה, אני לא יודע בדיוק איזה שיר הוא ממש יגע, אבל אני חושב שהוא באופן כללי, בכל דבר שיצא לרדיו, הוא התפרסם, אני חושב שהוא היה מאוד גאה, הוא פשוט אהב מוזיקה. כן. כשהוא התפרסם וזה הצליח, זה עשה לו טוב, וזה ראו גם כשהוא היה על הבמה. והוא ככה... זה היה מאוד מרגש, תמיד היה מרגש שהוא לקח את הגיטרה ונתן סולו, הוא כל כך בלט על הבמה עם הסולו שלו. כן. והגיטריסט
ענק. יצחק לפטר, זכרו לברכה. זכרו לברכה. גיטרה נדמה, מאיר פניגשטיין, פוגי, מתופף להקת כוורת המיתולוגית. אפשר להגיד שהפעם הלהקה התחילה להתפרק באמת. לצערי, כן. כן, תודה רבה על הדברים האלה. תודה לך, תודה. וכמו שאמרת, כמו שאמר פוגי, הגיטרה, האיש והגיטרה, מאז היוודע דבר מותו של קלפטר, צירוף אחד חוזר שוב ושוב, הוא גיבור של גיטרה. קלפטר כתב לחנים יפים, הוא השתייך כאמור וכידוע ללהקות חשובות, אבל יותר מהכל הוא היה גיטריסט יחיד ומיוחד, שלא ניגן כמו אף אחד אחר, או שאף אחד אחר לא ניגן כמותו. ענבל גזית כתבתנו על הגיטרה של קלפטר. לקח לי שנים להבין שאני מנגן טוב, אתה מבין? אני לא ידעתי שאני מנגן טוב. זה טקסט שחזר לא פעם בשיחה של יואב קוטנר עם יצחק קלפטר, אפילו כשנשאל על הסולו בשיר "העץ הוא גבוה", שנבחר אי אז לסולו הטוב ביותר בכל הזמנים של עיתון העיר, קלפטר לא לגמרי הבין על מה המאומה. זה סולו גיטרה, כמו סולו גיטרה רבים, עשיתי הרבה גיטרות, עשיתי גם את הסולו הזה, זה היה לי טבעי, אני אומר לך. וזה לא נראה לי כל כך חשוב לנגן את זה גם, הייתי מנגן כל הופעה סולו אחר. עד שזה הצליח, עכשיו אני מנגן אותו. בכל זאת, לקלפטר יש רשימת קטעי גיטרה ארוכה מאוד שנכנסה לפנתיאון. שירים שלו כמו לוקח את הזמן, שירים שכתב לאחרים כמו שביר של אריק איינשטיין, ואפילו שיר סתיו של אריק לוי, אליו הגיע קלפטר כנגן בלבד, אבל תרם לו את הריף, הקטע הכי מזוהה. זה היה קריבו שכולם התלהבות, אני לא הבנתי מה טוב בזה. יש לי כזה שאני לא... אני מסתכל כמובן מאליו על כל מיני דברים שאחר כך אנשים מאוד מתלהבים. מה כל כך מלהיב אותנו בגיטרה של קלפטר? החברים והקולגות מיקי גבריאלוב שניגן איתו בצ'רצ'ילים ואבי סינגולדה ששיתף איתו פעולה לא פעם, מוצאים כל אחד תשובה אחרת. יצחק נחשב תמיד למלודיסט ואחד שיוצר וממציא מנגינות ולא רק מחכה את מה שהוא שומע. הסולים של קלפטר תמיד היו סולים שיכלת איכשהו לשיר אותם, לנגן אותם. זה נגן שאתה שם אותו, הוא מביא את עצמו וגם את הסגנון, את הסטייל. וזה באמת בית ספר לגיטריסט. גם אחרי שחלה והופיע בישיבה עם הכתפיות הנצחיות הכי רחוק מרוקנרול שאפשר להעלות על הדעת, כשיצחק קלפטר החזיק גיטרה, היא נראתה כמו עוד איבר בגופו, המשך ישיר של מי ומה שהיה. אולי בגלל זה הוא לא עשה מזה עניין. הוא ניגן כמו שאנחנו נושמות, אינסטינקטיבית, בלי לחשוב יותר מדי.